בקיצור, עברתי לגור בירושלים. רציתי ללמוד אדריכלות, לא התקבלתי לטכניון. החלטתי ללמוד צילום. יצאתי לפאב עם חברים. בדרך שמעתי ברדיו פרסומת ללימודים חינם בירושלים. החלטתי ששם אני אמצא את עצמי. נסעתי לירושלים. חיפשתי דירה. מצאתי דירת 6 שותפים ב3,000 שקל. הבנתי שאני סטודנט ואין לי כסף. מצאתי דירה בשכונה אחרת. 2 חדרים במחיר מציאה. עברתי לשם. קמתי בבוקר ונגמר לי החלב. חיפשתי מרכולית ליד הבניין. יצאתי לרחוב לקנות ביצים. בדרך ראיתי בחורה צעירה מטיילת עם כלב. רציתי להתחיל איתה. עזרתי אומץ. ידעתי מה אני אגיד לה. בסוף שתקתי. הסתכלתי למעלה. ראיתי אישה דתייה עם עגלה ו3 ילדים. נפל לה המוצץ. הרמתי את המוצץ. החזרתי לה את המוצץ. היא אמרה לי תודה. הזמינו אותי לקבלת שבת בבית כנסת. ויתרתי, כי אני לא דתי. היא אמרה לי זה בסדר. קבעתי איתה ל6. הגעתי למכולת. קניתי עגבניות וגזרים. ראיתי איש מבוגר עם 4 סלים. הצעתי לעזור לו לקחת אותם הביתה. הוא סירב. הצעתי לו לסחוב אותם לתחנת הרכבת. הוא הסכים. חיכינו לרכבת. גלגלתי סיגריה. הרכבת הגיעה, הוא עלה. הסתכלתי למעלה. הוצאתי את המצלמה. הפריעו לי תיירים סינים ששאלו אותי משהו. לא הבנתי מה הם שואלים. הם הראו לי תמונה של הכותל. כיוונתי אותם לעיר העתיקה. החלטתי ללכת גם. עוד לא הייתי שם מאז שעברתי. נכנסתי לבנק להוציא כסף. הכספומט בלע לי את הכרטיס. מזל שיש לי רב-קו. חיכיתי לרכבת. עליתי. המתנתי 3 תחנות. הגעתי לשער שכם. ראיתי רוכלים ממזרח ירושלים. קניתי פיתה עם זאטר. נכנסתי לעיר. היה מפוצץ. צילמתי כמה תמונות. דמיינתי איך הם ייכנסו לתיק עבודות. פגשתי את יואב מהצבא. הוא גם עבר לירושלים. גילינו שאנחנו בכלל שכנים. הוא הכיר לי את אחותו. חיפשתי מה לומר לה. בסוף הצעתי לה עגבניה. היא לא רצתה. חזרתי לדירה. גיליתי שעדיין אין לי כסף. ירדתי לחפש עבודה. מצאתי שלט דרושים בבית קפה ליד. נכנסתי. השארתי קורות חיים. פתאום התחיל המואזין. הבנתי שכבר מאוחר. צלצלתי לאחות של יואב. קבענו לסרט. היה נחמד. הלכתי להירשם ללימודים בחינם. גיליתי שלא קראתי את האותיות הקטנות. בקיצור, עברתי לירושלים.